שלום הרב משה. שלום וברכה. תראה, יש לא מעט אנשים ששומעים את הפודקאסט, ברוך השם, ויצא שאנשים שמכירים אותי, שואלים אותי, תגיד, מי זה הרב משה הזה? ואותך שאלו, מי ששמע את הפודקאסט ומכירים אותך, תגיד לי, מי זה אביתר הזה? אז בואו נעשה היכרות. שאלתי מי זה הרב אביתר הזה. הרב אביתר. כן, אז בואו נעשה איזו היכרות קצרה, שהייתה אמורה להיות אולי הקדמה לפודקאסט, אבל מוטב מאוחר מאשר לעולם לא. אז יאללה, תתחיל. טוב, אז היכרות קצרה, אני משער שלא רוצים לשמוע את... לא, זה לא משנה באיזה גן היית, תמשיך, זהו, דלג. אחרי הגן. דווקא האמת שהגננת זו הייתה אחת הדמויות האחרונות שהסתדרתי איתה במערכת החינוך. אז אולי מבחינה הזאת כדאי להזכיר את הגננת. נורא אהבתי אותה. אני ממש זוכר שבכל יום שהייתי מסיים את הגן, הייתי נותן לה חיבוק ונשיקה והולך מהגן, כאילו ממש אהבתי אותה. ממש אהבתי אותה. יאללה, מעולה. אבל באמת, אולי באמת בעניין של החיים המקצועיים, התחלתי לחנך בגבעת שמואל לפני 19 שנה, חינכתי בגבעת שמואל בישיבה התיכונית, חינכתי 11 שנים, כש3 שנים חינכתי כיתה י' ולאחר מכן עוד 8 שנים חינכתי י"א-י"ב, בסבבים ככה של י"א-י"ב, י"א-י"ב, ובכל השנים הללו היה לי איזושהי שיטה חינוכית מסוימת שלא ידעתי להגדיר אותה עדיין בצורה זה, שהתנהלתי לפיה, וראיתי ברוך השם ברכה בחינוך, ומאוד שמחתי בחינוך, מאוד, זה הרגש שזה מאוד מאוד מחובר לעולם שלי, שאני מרגיש שאני נמצא במקום הנכון שלי. לאחר מכן עברתי לניהול, והתחלתי להיות ראש ישיבה בישיבה קטנה שנקראת בני יששכר, ולאחר מכן ברשת צביה, שאני היום ראש ישיבה ברשת צביה, היום אני בישיבת הר ברכה, ולאט לאט עם השנים התחלנו לגבש את המחשבות הללו, המחשבות החינוכיות, לכדי איזושהי שיטה שבאמת אפשר לדון עליה, לדבר עליה, להרחיב אותה, ללכת לאורה במובן הזה שכולנו ביחד, כל המחנכים, ויעבדו בעצם סביב תפיסת עולם אחת. והדברים הלכו והתגבשו לכדי איזשהו באמת מחשבות יותר מסודרות ושיטה יותר, מבחינתי יותר מבוססת, שברוך השם היום בישיבות מחנכים וכו' אנחנו הרבה דנים עליה ומרחיבים אותה ומעמיקים בה. ואחר כך אתה תספר שהיינו הרבה מדברים על העניין הזה בינינו, אבל קודם תספר על עצמך. טוב, אז אני ותרקמחי, דיברת על הגננת, אז לי הייתה מורה אגדית בכיתה ו', עד היום אני רואה אותה, מרטין ביטון, קבלי זה. אז המורה שלי בכיתה ה'-ו', בת שבע טייב, הייתה המורה שהיא באמת הכי זכורה לה טוב, כאילו היא באמת הייתה המורה שאני מרגיש עד היום, היא יודעת את זה, גם דיברנו על זה הרבה פעמים, באמת אגדית בעניין הזה. מדהים. אז גם אני, הייתה מורה שנה אחת, כיתה ו', וממש הרגשתי שהיא לקחה את הכיתה והפכה אותנו לאיזשהו משהו. אני עד היום זוכר את העבודות שכתבתי, כתבתי 2 או 3 עבודות רציניות של לא מעט עמודים בתור תלמיד בכיתה ו', וממש כאילו משאל את עצמי איפה נעשיתי תלמיד, איפה זה יכולות שברוך השם זה כנראה היה גם דברים שהיו בפנים עוד קודם, אבל היא ממש הוציאה מהכוח אל הפועל, יכולות חברתיות, יכולות לימודיות, יכולות של למידה עצמית, כל מיני דברים. ועד היום, כל פעם שאנחנו מגיעים להורים, ואני רואה אותה שם, היא בחיוך, מה שלומך, ואיך הולך, ומה קורה? אל תבייש, תקשר אליי. לאחרים אני לוקחת כסף, לך זה בחינם, אל תעשה, תקשר אליי, מה אכפת לך? וכל פעם, והיא נהנית, היא אומרת לי, אני רואה אותך מדבר עם הילדים שלך, ואני נזכרת כמה אני דיברתי איתך, ומה אתה עשית לי, וככה, מבסוטה, אין עליה בעולם. אז זה ככה מרטין ביטון, אבל באמת בהקשר המקצועי, אז אני הייתי יותר בגילי היסודי, לא מעט שנים, גם בתלמוד תורה, ואחרי זה פה בבית ספר היסודי, איפה שאנחנו גרים, והשנה עשיתי איזשהו ניסוי עם עצמי, בדיקה
תחושה של גיל שאני שייך עליו יותר, שזה היה לי יסודי, שהתחלתי לחנך כיתה ט', בעזרת השם גם ממשיך בשנה הבאה הלאה בגיל הזה. ובאמת, כמו שהתחלת להגיד, היו בינינו חברים טובים, ברוך השם, והיו אין סוף שיחות על מיליון נושאים, והרבה פעמים מגיעים גם לנושאים חינוכיים של תפיסות עולם, תפיסות חינוכיות, בין אם זה בחינוך הילדים הפרטיים שלנו, בין אם זה חינוך באופן עקרוני. והרבה פעמים בסוף השיחות שלנו הייתי אומר כזה, וואו, כאילו דיברנו עכשיו דברים, מה זה חשובים? חבל שלא הקלטנו, למה לא הקלטנו את זה? ואחרי כל כך הרבה פעמים שאמרנו, רגע, למה לא הקלטנו? אז בוא נקליט, בוא נעשה מזה פודקאסט. אז ככה הפודקאסט הזה נוסד אחרי הרבה שיחות עד 1-2 לפנות בוקר. שיחות לא תמיד מאורגנות וככה שזה, אבל החלטנו לקחת באמת להקליט, לקחת נושא כל פעם, לפרק אותו לשאלות, וככה זה יצא, הפודקאסט הזה. ומקווה שהדברים שאנחנו מדברים בינינו, מקווה שיש בהם גם באמת טוב, ועוד אנשים שמחים בהם ויכולים להעמיק בהם ולהתקדם בהם, והיה זה שכרנו. לגמרי, לגמרי, אני ממש מתחבר ומסכים, ואני אפילו פה בהקשר הזה מזמין את כל מי ששומע, גם לתת פידבקים. בין אם זה דרך התיאור של הפרק, אפשר לכתוב וואטסאפ, אפשר לשלוח מייל, אפשר לפנות אלינו ברמה אישית, גם לשתף במה שאתם לומדים, נזכרים מהדבר הזה, זה מכוון אותנו ומדייק אותנו ונותן כוח ורצון להמשיך עוד, וגם יש שאלות ספציפיות לנקודות מסוימות, אנחנו נשמח לשמוע ואנחנו כאן. ברכה והצלחה. אשריכם, אשריכם.